תודה רבה. יישר כוח לפרופסור גלבוע על הכנס היפה הזה. אני לא יודע איך אפשר להעביר מסר תוך שש דקות. חשבתי שיש לי 15. סאונדבייט, כן. טוב, אני שבוע שעבר נתתי הרצאה באוניברסיטת UCAM שבמונטריאול בנושא כלכלי שהוא לא קשור לסכסוך ישראלי-ערבי, ובסוף ההרצאה שלי הוצמדו אליי ארבעה שומרי ראש שהכניסו אותי לתוך רכב שברח מהקמפוס. אז הרגשתי מאוד טוב ומאוד חשוב, אבל לצערי הרב לא קרה לי את זה מכיוון שאני ג'יימס בונד או חוסני מובארק, אלא רק מכיוון שאני ישראלי. וכמובן שכשיצאתי מעולם ההרצאה הייתה התקהלות של כמה סטודנטים שצעקו ברמקולים ציונים רוצחים, ובתוך, באמצע ההרצאה קמה איזושהי סטודנטית והאשימה אותי בכך שאני רוצח מלחמה. למה אני רוצח מלחמה? מכיוון שאני עמית במרכז לתקשורת בינלאומית באוניברסיטת בר אילן, שלאוניברסיטת בר אילן יש איזושהי תוכנית אקדמית במכללת אריאל, ולכן אני רוצח מלחמה. עכשיו, המסר הזה כמובן או שהוא מזעזע או מצחיק אותך וגם אותי, אבל הבעיה היא שהמסר הזה משכנע אנשים והרבה אנשים בחוץ לארץ. ואני מביא את הסיפור הזה כדי להמחיש את העובדה שכשאנחנו מדברים על עיצוב מסרים של מדינת ישראל, אנחנו צריכים להבין היטב מהי האסטרטגיה, אסטרטגיית המסרים של היריבים שלנו, אם אנחנו רוצים לעצב מסרים מועילים. לפני ההרצאה שלי באוניברסיטת UCAM ישבתי עם ארון קוטלר, שר המשפטית לשעבר של קנדה וגם יהודי חם ופרקליט רהוט של מדינת ישראל במלחמה משפטית הלא-פייר שנכוותה אלינו, והוא הסביר לי למעשה שאויבי ישראל היום אימצו ומיישמים אסטרטגיה מתוחכמת שמצליחה במערב. הם משתמשים במושגים ובשפה של זכויות האדם ושל המשפט הבינלאומי כדי להציג את ישראל כעבריין ופושע. והשיטה הזאת עובדת כי באירופה ובארצות הברית אתה רק צריך להגיד שאתה מדבר בשם זכויות האדם והמשפט הבינלאומי כדי לדבר אל ליבם של האנשים, ומספיק לטעון שישראל פוגעת ומזלזלת בעקרונות האלו כדי להשיג נקודות בדעת הקהל, ואין צורך בהוכחות. וזאת הבעיה. מהרגע שנגעת ברגשות, אנשים כבר לא רוצים לשמוע את העובדות. למשל, ב-20 בספטמבר 2000 פרסם הניו יורק טיימס בעמוד הראשון שלו תמונה שנער מוכה ומדמם ולידו שוטר עם מקל בראש, ומתחת לתמונה היה כתוב a Palestinian, an Israeli policeman and a Palestinian on the Temple Mount. עכשיו, מאחורי השוטר המגב הזה היה תחנת דלק של פז, ואני לא יודע אם אתם שמתם לב שיש תחנת דלק של פז על הר הבית, אבל גם אני לא שמתי לב. חוץ מזה שאותו פלסטיני מוכה היה תלמיד ישיבה אמריקאי, ואומנם הניו יורק טיימס פרסם הודעת התנצלות לאחר כמה ימים, אבל זה היה מאוחר מדי. העובדות היו שקריות, אבל המסר עבר. והמסר היה שישראל תוקפנית ואכזרית מאוד בפלסטינים הם קורבנות חסרי אונים. והיום המסר העיקרי של הפלסטינים הוא שישראל מפרה את זכויות האדם ואת המשפט הבינלאומי, והמסר הזה מבוסס על טענות שקריות. אך מכיוון שזכויות אדם ושלטון חוק הם ערכים מקודשים במערב, המסר עובר ללא בחינת העובדות. זה שריצ'רד גולדסטון הודע לפני 4 ימים שלא היה בסיס לטענת הדוח שלו שישראל רצחה אזרחים בכוונה, זה לא משנה את העובדה שהמסר השקחי הזה כבר עבר והופנה. עכשיו, האם צריך להפיק מכל מה שאמרתי עכשיו שאם ישראל רוצה לנצח במלחמה תקשורתית עליה לאמץ את אותה שיטה של רגשות ושקרים? התשובה היא לא. אנחנו לא צריכים לרדת לרמה הזאת, כי אני אומר שאם ניתן לרגש אנשים עם שקרים, אז אני מניח שניתן לרגש אותם גם עם האמת. והשאלה היא, למה כל כך קשה לנו לומר את האמת?
לא רק שלא נעלים את העולם אם וכאשר אנחנו נגיד את האמת, אלא שיותר ויותר אנשים בעולם החופשי היום מצפים מישראל לומר את האמת הזאת ולהילחם למענה. אני חושב שעל ישראל להבין היום שיותר ויותר אנשים באירופה מתחילים להתעורר ולהתבטות נגד הטרור האינטלקטואלי ונגד הצביעות שחוגגים שם. מה הם אומרים בעצם? שהשיח הציבורי על ישראל באירופה הפך לבלתי רציונלי, שהם מודאגים לראות את אירופה מאבדת את הרציונליות שלה, ושהמאבק של ישראל הוא בעצם המאבק עבור החירות והזכויות שלהם כאירופאים. הרשימה היא ארוכה והיא מתארכת מדי יום, היא כוללת היום כמובן ראש ממשלת ספרד לשעבר, חוזה מאיה אסנר, שטוען כי המאבק, אני מצטט, המאבק של ישראל הוא המאבק שלנו, את העיתונאית הספרדית השמאלנית, פילאר אחולה, שכתבה שאם ישראל תושמע, הרי שהחירות המודרנית והתרבות יושמדו. הרשימה כוללת גם את חברת הפרלמנט האיטלקית פיאמה מירנשטיין, שאומרת, אני מצטט, שהאשמות השקריות נגד ישראל הן בושה לכל העולם. גם את הסנטור הצרפתי הסוציאליסטי, ז'אן פייר פלנקאד, שטוען שאירופה נכנעה לטרור האינטלקטואלי של המוסלמים ושהניצחון של ישראל הוא התקווה האחרונה של אירופה. הרשימה כוללת גם את הסנטור הגרמני הסוציאליסטי לשעבר, טילוס הרצין, שאומר שגרמניה נכנעה לאסלאם, ועוד ראש ממשלת קנדה, סטיבן הרפר, שטען לאחרונה שאלו שמאיימים על קיום העם היהודי, מאיימים על כולנו, ושקיומה וניצחונה של מדינת ישראל הם התקווה שלנו. וכמובן שהרשימה כוללת גם את מלאני פילריק, שהייתה כאן אתמול. לכן, כשאנחנו מעצבים את המסרים של ישראל, אנחנו צריכים להיות מודעים לך שיותר ויותר אירופאים ליברליים מבינים היום שהערכים והחירות שלהם בסכנה בגלל האויבים של ישראל. הם מבינים שהניצול הציני של הערכים המערביים נגד ישראל יוצר באירופה תרבות של אנטי-רציונליות ושל שנאה שמאיימת על התרבות האירופאית עצמה. עכשיו, ייצור המסרים של ישראל, ואני מסיים, צריך לא רק להזכיר למדינות החופשיות והנאורות שהבלתי רציונליות כלפי ישראל תופנה גם נגדם וכבר מופנית נגדם, אך אל לנו להסתפק בשיטת ההפחדה. המסרים שלנו צריכים גם להתייחס למהות האשמות נגדנו, אך במקום להגיב עלינו לתקוף. עצם המילה הסברה היא אפולוגטית ומעליבה. אנחנו צריכים להסביר ולהגיב כשמדינות ערב שהן כולן מדינות אפרטהייד מאשימים אותנו באפרטהייד. אנחנו צריכים להסביר ולהגיב כשמועצת זכויות האדם של האום, שהוא מועדון של רודנים ורוצחים, בא אלינו בטענות לגבי מצב פרט יצוקה. צריך פשוט להחליף דיסקט, ותאמינו שזה עובד. לפני מספר חודשים נשאל הנשיא סרקוזי במסיבת עיתונאים שאלה על השמועות נגדו לגבי מימון הקמפיין שלו על ידי ליליאן בטרקור. ובמקום לנסות ולהפחיד את השמועה, הוא ענה לאותו עיתונאי שיש שמועה שהוא פדופיל. והעיתונאי המובהר שאל את סרקוזי, מאיפה השמועה הזאת? אני הרגע הפצצתי אותה, אמרנו סרקוזי, אני יכול להפחיד אותה עכשיו. הרעיון הוא פשוט, גם אנחנו יכולים להביך את הצד השני, ותאמינו לי שלא חסר חומר. ואני מציע, ואני באמת מסיים, בשביל ההתקפה הזאת, לעצב שלושה מסרים פשוטים שיש לחזור עליהם באופן אובססיבי, והמסרים האלו צריכים כמובן לדבר על זכויות אדם ומשפט בינלאומי. אחד, שמדינות ערב והפלסטינים פוגעים בזכויות הפליטים. שתיים, שמדינות ערב והפלסטינים פוגעים בזכויות המיעוטים. ושלוש, שמדינות ערב והפלסטינים פוגעים בעקרונות המייסדים של המשפט הבינלאומי. היות ואין לי יותר זמן, יהיה לך אחרי זה. אוקיי, יהיה לי אחרי זה. אני חושב שהשורה התחתונה הוא שאני אפרט את המסרים, אבל כמובן שאנחנו לא יכולים להסתפק רק בשלושה מסרים. אך אלה מסרים שמדברים אל הרגשות של העולם המערבי, והם גם מסרים מבוססים על האמת. לאחר שנעצב את המסרים האלו, אנחנו נצטרך להעביר אותם כמובן, וזו השורה התחתונה, מכיוון שאני חושב שהעולם יכבד אותנו רק כאשר אנחנו נתחיל לכבד את עצמנו. תודה. תודה רבה, נאמן, אני מזמן לקבל אחת שאלות